בוקר טוב חברים. היום אנחנו נמצאים באקו ברחוב יהודה בורלה. אנחנו הולכים לראות דירת שלושה חדרים, לדעתי מושלמת להשקעה. שימו לב כמה שיפה פה מסביב. זו מין חצר פנימית כזאת שהמכוניות לא עוברות בה. יש פה גני ילדים, יש פה פארקים למשחקים, יש פה בית ספר מול הבית, בית ספר עמית, חניה כמו שאתם יכולים לראות בשפע. הדירה שלנו נמצאת בקומה רביעית, רביעית אחרונה. המחיר שלה לדעתי הכי אטרקטיבי שיש היום בעיר. אז בואו נעלה ונראה את הדירה. תראו איזה דירה יפה, כמה שהיא מוארת, כמה אור יש פה. בקיץ בכלל לא צריך להדליק אורות כמעט כל היום. חיסכון עצום בחשמל, סלון גדול ומרווח. זו דירת שלושה חדרים ביהודה בורלה, אזור מאוד מאוד מבוקש לסחירויות, בתי ספר, גני ילדים, פארקים, בתי כנסת, בתי ספר לדתיים. תראו איזה מטבח מהמם יש פה, יש פה ארון כניסה, כל פינה פה מנוצלת חברים. תראו כמה שזה חכם. יש פה ארון כניסה לתלייה של מעילים, מטריות, אוקיי? ארון נעליים. נשאיר עם הכל בכניסה, אוקיי? בואו תראו איזה מטבח יפה יש פה. מטבח יפהפה, המון המון מקום אחסון. זו דירה שההשקעה שהיא נזקקת לה היא אפסית. אולי איזושהי רשת שצריך להחליף. מקום למכונת כביסה. סורגים חברים בכל החלונות. זה חשוב אם רוצים להזכיר את זה למשפחה עם ילדים. גרה פה משפחה עם שני ילדים קודם. כל החלונות הם חלונות אלומיניום. הריצוף הוא ריצוף חדש יחסית, לא המקורי הסומסום. חדרי שינה מאוד מאוד גדולים, זה בכלל חדר ענק. אני לא יודעת אם אפשר להתרשם כמה שהוא גדול. עוד חדר שינה אחד סופר מואר. אתם רואים, האור לא דולק, תראו כמה אור יש פה. שירותים נפרדים מהאמבטיה. זאת אומרת, אם מישהו צריך לשירותים, הוא לא צריך לחכות שמישהו יפנה לו את האמבטיה. אמבטיה עם קרמיקה עד התקרה. חברים, דירה נהדרת להשקעה, מחיר פנטסטי. מה עוד יש לומר? אקו, רכבת יש, חוף יש, הכל פה נגיש במרחק הליכה. אני חושבת שזאת השקעה סופר כדאית. יש פה מיזוג מרכזי, דוד שמש כמובן, אוויר, אוויר נהדר, אני לא יכולה להביא לכם איזה אוויר יש פה. פארקים למשחקים מתחת לבית, מקום פשוט מושלם, גם למשפחה, גם לזוג צעיר, צורה נהדרת. אל תחשבו פעמיים חברים, במחירים האלה כמעט ולא נשארו דירות באזורים האלה, בטח לא באקו. אז אם זו דירה שיכולה להתאים לצרכים שלכם, אני מזמינה אתכם לבוא, להתרשם, לתת הצעת רכישה, ואולי הבית הזה יהיה שלכם. אז אני מחכה לכם.